אנחנו לא רואים אותם. אנחנו לא מתייחסים אליהם. אבל הם נמצאים בכל מקום. החיידקים. אלפי חולים מתים כל שנה בישראל כתוצאה מזיהומים בבתי החולים. בעזרתכם נוכל למנוע את הזיהום המיותר הבא. בואו נראה כיצד. החיידקים מועברים מאחד לשני דרך הידיים והציוד האישי שלנו. לכן השתמשו בהדסול לחיטוי הידיים. הכניסה לחדר המטופל מותרת למבקר אחד בלבד עם מעט ציוד. חטאו ידיים בכניסה לחדר המטופל. שימו לב שאנשי הצוות מחטאים ידיים לפני ואחרי המגע במטופל. חטאו ידיים ביציאה מחדר המטופל. יחד מנצחים את הזיהומים כדי שכולנו נהיה בריאים.